על הנושא של יקומים מקבילים. עכשיו בוא נשאל מה זה נותן יקומים מקבילים, מה זה נותן? מה זה נותן למי? מה אכפת לי אם יש יקומים מקבילים או לא? מה זה מעניין אותי אם יש בכלל? מה אכפת לי אם יש? אכפת לי. מצד שזה לא אכפת. עכשיו, אם אין לך שכל, אתה אומר, וואלה, לא אכפת לי. אם יש לך שכל, אתה אומר, רגע, בוא נבדוק משהו, אולי זה אכפת לי. לך תדע. תראה, נגיד שאני מגלה לך שיש איזה חשבון בנק שיש לך שם כסף. זה לא מעניין אותך? מעניין. יפה. עכשיו, אם זה ביקום מקביל, אתה אומר, תלוי אם אני יכול לקחת את זה משם, נכון? יפה. אז אולי אם תגלה מה זה יקום מקביל, אולי תגלה שיש דרך לקחת את זה משם. מה אתה יודע? לך תדע. למה דווקא יקום מקביל לא לבדוק עכשיו סתם... כי פה אתה יודע שאין. כרגע. אולי יש דרך שאתה יכול להתחבר לזה יקום מקביל. למה לא? יפה. במדע, בעיקרון שיש להם רעיונות, הם בעיקרון בודקים הכל, כי לך תדע לאיפה זה יוביל. אולי פתאום תגלה דרך לאחיות מתים. לך אתה יודע מה תגלה. מגלים, בודקים, חוקרים, רואים ומוצאים. מה לי זה נותן לדוגמה יקומים מקבילים? מה זה נותן לי? לי זה נותן, נגיד שיש לי בראש איזו מחשבה שאומרת לי, אולי תעשה ככה וככה, אז אני אומר, וואלה, אולי נעשה. אבל אם המחשבה הזאת יותר מדי מלחיצה אותי, אני אומר, רגע, בשביל מה אני צריך לעשות? אני כבר עושה את זה ביקום מקביל. עכשיו, אני באמת חווה את זה שביקום מקביל אני עושה. עכשיו, בוא נסביר, וזה משחרר אותך. זה כאילו, אתה כאילו נמצא לאחד. אתה לא מפחד מהגרוע, כי הוא כבר קורה. אתה לא מחפש את הטוב, כי הוא כבר קורה. אתה באמת צריך לדעת. אתה באמת רואה, כמו שאני רואה אותך. אני רואה אותך, אני רואה את עצמי במקום אחר, עושה את כל הדברים האפשריים. כמו שאני רואה אותך, אני רואה אותך, מדבר איתך. אתה רואה אותך, מדבר איתך? זה לא בעצם דורות אקוונטים? זה קשור להכל. אבל שתבין שכמו שאני רואה אותך, אני רואה את עצמי ביקום מקביל, ועושה... פיזית כאילו? מה? פיזית כאילו? תמונה? פיזית, אני אפילו יכול להגיד לך מה אני עושה. את כל הדברים האפשריים, אני לא יכול לטעות בעיקרון. אין אפשרות לטעות כי אתה עושה את הכל. לא, אני מדבר איתו ברמת המוחשיות, זה הכוונה. מוחשיות, לא רואה, אני לא רואה איפה. למרות שאני גם לא יכול לטעות. איפה? בכל מקום. מה זה איפה? פה, איפה שאתה רוצה, זה מוחשי. הכוונה שזה מוחשי, זה לא סתם, אתה יודע, סיפרו לי שתדמיין שאלוהים אוהב אותך. לא ראיתי אותו בעולם. לא, לא, אני חווה את זה. החומר כזה, לדוגמה, שהתעסקת אותו לפני התקליט הזה? לא, זה כנגזרת. לא, לא, זה קשור, זה גם לפני וגם אחרי. זה בעצם... כשאתה אומר שאין הבדל בין מה שיש למה שאין, זה אומר שהכל... אם אין הבדל בין מה שיש למה שיהיה, למה שאין, זה אומר שבכל מקום יש את סך כל הדברים. זה נראה. אז זה נקרא, יקום מקביל. עכשיו, בוא נסביר מה זה אומר פרקטית, יקום מקביל. מה זה אומר פרקטית מבחינה מדעית? מה זה אומר מבחינה מדעית? לא, הדבר הזה סיפור... הכל סקרן אותי, כן. הנה, סקרתי, קראתי את זה, חקרתי את זה. כן, דרך זה אתה בעצם מנסה להבין מה זה מקום וזמן. כי בעצם, כדי להבין מה זה מקום וזמן, אתה אומר, ואולי יש עוד זמן, אולי יש עוד מקום, אולי זה מקום בתוך מקום. עכשיו זה עובד ככה, אוקיי? יש מרחב מקום ומרחב זמן. זמן זה עבר ועתיד, מקום זה למעלה למטה, קדימה אחורה. בסדר? עכשיו, הזמן הוא אינסופי. מה זאת אומרת, אינסופי, תיסע קדימה, תמיד יהיה לך מחר. תיסע אחורה, תמיד יהיה אתמול. עכשיו, המקום הוא גם אינסופי. תיסע ימינה, תמיד יהיה לך עוד קצת ימינה. עכשיו תגיד, הנה, עד פה אני יכול לנסוע, אבל עד פה פירושו יש גם אחרי. עכשיו, המדענים אומרים, המדענים של היום, לא המדענים אני, כי אני יותר חכם מהם, המדענים של היום... למרות שאני סתירה, אני אסביר, מה הם אומרים? הם טוענים שגם לזמן ולמקום יש גבול. זה מה שהמדענים טוענים. המדענים היום, רוב המדענים טוענים שלמקום ולזמן יש, למקום ולזמן יש גבול. מה זאת אומרת? הם טוענים שהעולם נברא במפץ הגדול, ושבשעת המפץ הגדול נוצר הזמן והמקום, והם טוענים שזה קרה 14 מיליארד, לפני 14 מיליארד שנה בערך. אני חושב על זה כשטות כמו כאילו, מה, הם לא חשבו על הכנס לפני? לא, חשבו, אבל לא חשבו לפני, לא היה כלום. היה, אז היה משהו. לא, לא היה כלום. אני אבל אסביר משהו, תקשיב, אין דבר כזה, לא היה כלום. המדענים, אני רק רוצה להסביר איך מה שאני אומר מסתדר עם התפיסה המדעית. התפיסה המדעית אומרת, התפיסה המדעית של היום אומרת שלמקום ולזמן יש גבול. עכשיו, זה נכון שלמקום ולזמן יש גבול, גם אני מסכים שלמקום ולזמן יש גבול, ואני מסכים שלמקום ולזמן של היקום שלנו יש גבול, כמו שאני מסכים שלכדור הארץ יש גבול, ושלמדינת ישראל יש גבול, ושלחדר הזה יש גבול, גם למקום ולזמן של ה... מה זה ולזמן יש גבול? הם טוענים שהזמן התחיל, תקשיב, רק פה חומר, יש פה חומר, אטומי, משהו. אחר כך זו טיפה מן השמאלה.
יש פה חומר, אוקיי? עכשיו, החומר הזה, הם טוענים שהוא לא היה קיים לפני 15 מיליארד שנה. אומרים, לפני 14 מיליארד שנה התחיל להיות אפשרות של מקום וזמן. עד לפני כן לא היה מקום וזמן, היה כלום. עכשיו, מה, עכשיו אני אומר שם לא, עכשיו אני אומר שמקום וזמן שבתוכו יש את היקום שלנו, יכול להיות שהתחיל לפני 14 מיליארד שנה. אבל מקום תמיד היה, תמיד זה אין סוף וזמן זה אין סוף. עוד פעם. זמן לא קיים, זמן קיים. לא, לא, מה זה זמן? לא, לא, זמן פירושו מקום שבתוכו יכולים להיות אירועים. זמן פירושו מציאות שבתוכה יכולים להתרחש דברים. כל מה שאני מנסה לחדד את הפשיטות. ההיגיון הפשוט שלנו אומר שהזמן הוא אינסופי. אין סוף. איפה זה התחיל? לא התחיל. המקום הוא אינסופי. המדענים אומרים שזה סופי, ואני אומר שמה שהם אומרים שזה סופי, זה נכון, אולי ביחס לזמן והמקום של היקום שלנו. כאילו אם אתה אומר, זה היקום שלנו ומחוצה לא קוראים לזה כלום, אז אתה אומר שזה סופי. אבל אם אנחנו נכיר בכך שגם הכלום הוא מקום וזמן, אז זה גם נקודה סיבור. אתה מגדיר את זה ככלום, אבל זה לא באמת כלום. זה משהו ממשי, מקום וזמן אחר. חייב שיהיה חומר שישתנה כדי שזה זמן. חייב שיהיה משהו שיכול להשתנות, לאו דווקא החומר. אני אחדד עוד פעם. החומר שלנו, המוכר לנו, אני מוכן לקבל את זה שהוא קיים זמן מוגבל, והוא קיים במקום מוגבל. אבל מה שישנו ומה שיכול להיות קיים, הוא קיים באינסוף מקום ובאינסוף זמן. זאת אומרת, החומר של מה שאני בעצם בא לומר, שהחומר שלנו הוא לא חומר הראשון, יש משהו בסיסי יותר, שהוא באינסוף מקום ואינסוף זמן. עכשיו, בוא נתקדם קדימה. עכשיו בוא נלך למסגרת ההיגיון הפשוט, האינטואיטיבי, מה שנקרא. ברמה האינטואיטיבית, המקום הוא אינסופי והזמן אינסופי. כאילו, אם לא היינו מספרים לך שיש לזה לפני 14 מיליארד שנה, כמה זמן העולם קיים? כל הזמן. כאילו, כמה זה כמה זמן. מה, אתה אומר, ולפני מה היה? המשיך. וכמה זה רחוק? יש, כמה שאתה רוצה, תיסע, אתה תתקדם. כאילו, זה היגיון פשוט. עכשיו, בתוך האין סוף מקום וזמן האלה, יש לנו משהו. משהו נמצא. עכשיו, כמה אפשרויות אפשר לסדר את כל מה שנמצא? אין סוף. זאת אומרת, אם יש לנו שטח אינסופי וזמן אינסופי, בכמה אפשרויות אפשר עכשיו, מה כמות הדברים שאפשרי שיהיו? עוד פעם, מה כמות הדברים שאפשר שיהיו קיימים? אין סוף. עכשיו, אם אני לוקח קובייה ואני זורק אותה, אין סוף פעמים, זה אומר שיצא בה את סך כל האפשרויות האפשריות. נכון? לא יכול להיות שאני אזרוק את זה אין סוף פעמים, ושתהיה אפשרות אחת שיצאה יותר מאפשרות אחרת, או שיש אפשרות אחת שלא יצאה. אם זרקת את זה, מאחר שכמות אפשרות, נגיד שאני זורק קובייה, יצא לי רצף, 1, 2, 3, 4. עכשיו, כמה אפשרות יכולות לצאת לרצף? אין סוף, נכון? עכשיו, ואם אני זרוק את זה 100 פעמים, יצא לי חלק מסוים אפשרות, אבל אם אני זרוק את הקובייה אין סוף פעמים, אז יצא לך את כל האין סוף אפשרויות. כל ההסתברויות. אם תזרוק קובייה אינסוף פעמים, יצא כל האינסוף אפשרויות שאפשריות לצאת. נכון? זה הגיוני? לא תצא אפשרות אחת, יותר מאפשרות אחרת. תחשבי. אתה רעיון של לזרוק קובייה אינסוף פעמים, כי זה אומר שאתה עדיין חורש. לא יצויר שנדמיין את הקובייה נזרקת אינסוף פעמים, בעצם נגלה בדמיון שלנו, ששום מספר לא יצא יותר פעמים ממספר אחר. לא, בכל זמן נתון יהיה מספר אחד שיצא יותר פעמים. לא, זה יהיה פעם אחת שזה... בכל רגע יהיה מספר אחר. אבל אם ניקח את נפרוס עכשיו, אוקיי, ועכשיו נבדוק מה יצא לנו אחרי אינסוף פעמים. אין לזה אחרי אינסוף פעמים. אוקיי, לפני אינסוף פעמים, מה שאת רוצה. אם נזרוק את זה אינסוף פעמים, זה דברים ידועים. על פני אינסוף פעמים, אז תלמדי את זה אחר כך. תביני את ההיגיון בזה. אוקיי, יש אינסוף אפשרויות. וכל פעם יש אפשרות אחרת, נכון? יש אין סוף אפשרויות, אבל אם יש אין סוף, אבל אם יש לנו אין סוף אפשרויות, וגם יש לנו אין סוף מקרים, אז בסוף זה משתווה, בסוף זה מתכזז. אני אלך הפוך, אם יש אפשרות אחת שהיא לא בין האפשרויות האלה, שאני דיבר עליהן, זה אומר שזה לא באמת אין סופי.
אני רוצה להסביר למה לא מבינה אותי, ולהראות איך מזה הגענו ליקומים מקבילים. נגיד שיש אינסוף אפשרויות, איך המציאות שלנו תהיה מסודרת. אז מה זה אומר בעצם? שבתוך אינסוף מקום וזמן, יש את כל האינסוף אפשרויות. לדוגמה, האם יש פיל עם שלושה ראשים? אנחנו מכירים פילים שלושה ראשים? אנחנו לא מכירים. האם יכול להיות פילים שלושה ראשים? יכול להיות. עכשיו, מסקנה, אם יש אינסוף מקום וזמן, כנראה שאיפשהו יש גם פילים שלושה ראשים. נכון? אפילו פה. רגע, חכה. אם יש אינסוף אפשרויות, ואחת מאפשרויות זה שיהיה פילים שלושה ראשים, מסקנה, שאיפשהו בתוך המקום והזמן האינסופי האלה יש גם פילים שלושה ראשים, כי אם אנחנו זורקים את הקובייה אינסוף פעמים לצאת כל האינסוף אפשרויות, אני יודע מה אתה רוצה לשאול. אני לא יודע. אולי אני יודע. תכף נראה. אוקיי. לא משנה, היית לבד על לשאול. רגע, מה אתה רוצה לשאול? תגיד מה רוצה לשאול. הוא רוצה לשאול, הוא רוצה לשאול. מה שאת רוצה לשאול? הוא רוצה לשאול. נגיד שאנחנו רואים שיש אפשרות שיהיה פילים שלושה ראשיים, ויש אינסוף מקום וזמן, ולכן אם יש אינסוף מקום וזמן, אינסוף אפשרויות, אינסוף מקום, אינסוף זמן, כנראה שאיפה שיש גם פילים שלושה ראשיים. אבל את אומרת לא. אבל זה שבתוך אינסוף מקום וזמן יהיה כל אינסוף אפשרויות, זה רק אפשרות. כי יכול להיות שבתוך אינסוף מקום וזמן לא יהיה את כל אינסוף אפשרויות. יכול להיות שיהיה אינסוף מקום וזמן שלא יהיה בו כלום. ולא מחויב שבתוך אינסוף מקום וזמן יהיה את כל אינסוף אפשרויות. ולא בתוך אינסוף מקום וזמן. מה? המדענים, לא, לא, המדענים, לא. למה לא? אולי באינסוף אמיתי לא כל הפוטנציאל מתממש. תראה, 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 לא, אולי לא פוטנציאל. מה? איזשהו מתממש? אין בעיה, אם הוא מתממש, זה לא כל האפשרויות. האם אנחנו מסכים? אז זה לא כל האפשרויות. אז זה לא כל האפשרויות, באמת. בסדר. עכשיו, מבין, מבין. אם הפוטנציאל לא מתממש, זה מה שזה, לא כל האפשרויות. עכשיו אתה בוא תעשה מעשה אמיץ. אני אגיד לך מה תעשה. קח את זה, ותחבר את זה לשם, ותכנס את זה לתן, כי זה אומר לי גם מה. זה מעשה אמיץ. קח את זה לשם. במקום אחר. חיברתי את זה. אוקיי, מה אמרנו? בוא ניקח את זה ככה. זה שם למעלה. אפשר שנייה להעלות את מה שבאתי להגיד, נראה לי שזה מה שאמרנו. תעלה, תעלה. זה נראה לי שזה בדיוק מה שאמרת, שאתה אומר כאילו אם יש לי הכפית הזאת פה, יש לה את כל הצורות להיות או ככה או ככה או ככה או ככה. כאילו טוב, אם יש... אם נניח זה היקום שיש לו סוף מקום וסוף זמן, אוקיי? והכפית הזאת מייצגת את מה שיש, אוקיי? אז הצורות האינסופיות שלו נניח זה רק ככה, אוקיי? אבל לא מחויב, אולי בין סוף מחויב, אני צריך להתקחה. כן, אבל אני, כן, נכון, הבנתי את השאלה, הבנתי את השאלה. עכשיו. מה הוא שאל אותו? סליחה. הוא אומר, למציאות יש פוטנציאל אינסופי. אוקיי. אנחנו מסכימים שלמציאות יש פוטנציאל אינסופי, מסכימים. נניח. לא, ההיגיון אומר שיש אינסוף אפשרויות למה יכול להיות קיים. הוא אומר, גם אם נסכים שיש אינסוף מקום ואינסוף זמן, ושיש אינסוף אפשרויות למה יכול להיות קיים, עדיין לומר שבתוך אינסוף מקום ואינסוף זמן קיים כל מה שיכול להיות קיים, זאת רק אפשרות. כולה בתוך אינסוף מקום ואינסוף זמן קיים רק דבר אחד מתוך אינסוף דברים שיכולים להיות קיימים. אז מה, אז זה לא אינסוף אמיתי? למה לא? למה יש אינסוף מקום? כי יש אפשרות אחרת. למה יכול להיות שיש אינסוף מקום? למה? האם יכול להיות שנזרוק קוביה אינסוף פעמים יצא דווקא אחד? יכול להיות. אולי נזרוק את הקוביה אינסוף פעמים יצא רק אחד. האם זה יכול להיות? האם יכול להיות שנזרוק קובייה על סופי מציא אחד? מי מכריח את המציאות לממש את כל הפוטנציאל האפשרי שלה? אולי לא. הרי זה שהיא תממש את כל הפוטנציאל האפשרי שלה, זה רק אפשרות אחת. אבל דיברנו שיש כל האפשרויות. אז הוא אומר לא. אוקיי, יש מקום. לא, לא, אנחנו עוד כרגע ביקום אחד. אנחנו מבינים שביקום אחד אין סוף מקום, אין סוף זמן, פלוס אין סוף אפשרויות, מחייבים את זה שתהיה אפשרות אחת לפחות בין סוף מקום, אבל יש אין סוף אפשרות ולא מחויב שכל האפשרות מתבטאות. אולי מפני אין סוף מקום ואין סוף זמן יש רק אפשרות אחת. אפילו לדעתי מחויב שיהיה רק אפשרות אחת. נכון, ואתה אומר זה מחויב, ומאחר שיש אין סוף אפשרויות כיצד הפוטנציאל של המציאות יתממש, ויש לנו רק יקום אחד, הרי יש אין סוף מקום,
אחד, לא יכול להיות שני אינסוף מקום, כי אם זה אינסוף לא יכול להיות שניים. נכון? יכול להיות שני אינסוף מקום, כי אם זה אינסוף, זה אחד. אחד. כן, אם זה יהיה עוד אינסוף, אז הוא לא אינסוף הראשון. נכון, יש לנו גם אינסוף זמן, אינסוף מקום, אינסוף זמן. אז אתה אומר, מחויב שרק אחד מת מתוך האינסוף אפשרות להתמש. שזה היפור. קודם כל... זה אומר שאין עוד דליאק. זה אומר, נכון. זה אומר, מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר כזה דבר. זה אומר שיש לנו מקום אינסופי, זמן אינסופי ואינסוף אפשרויות, ובתוך המקום והזמן אינסופי האלה, רגע, את כל האינסוף אפשרויות, אפשר לבנות מהם אינסוף סרטים אפשריים, אינסוף תרחישים אפשריים, ומתוכם רק תרחיש אחד בסוף נבנה, כי אי אפשר שבמקום בזמן מסוים יהיה אינסוף דברים, נכון? יפה. על מה אני מספר בשושו? שאם תחקרו לעומק, לעומק, מה זה מקור, מה זה זמן, מה ישנו, מה אינו וכו' וכו', בסוף תגלו משהו מעניין. תגלו שיש אין סוף יקומים מקבילים. אין סוף יקומים מקבילים. מה זאת אומרת? עכשיו, גם אם מה שאני אומר זה לא הגיוני, אבל זה מה שאני אומר. לא יכול להיות הגיוני, אבל זה לא, לא כל הגיוני. בסדר? אני אומר כזה, אבל יש אין סוף מקום, יש אין סוף זמן. באותו מקום, באותו זמן, יש עוד יקום. מה זה אומר יקום? עוד אינסוף מקום ועוד אינסוף זמן. ועל אותו מקום, יש עוד אינסוף מקום ועוד אינסוף זמן. עכשיו, זה לא אותו מקום. לא, לא, זה מקום אחר, זה ספייס אחר, זה מקום וזמן אחרים, שאיפה, מתי הם נמצאים, איפה נמצאים באותו מקום שלנו, אבל הם אחרים. איפה נמצאים, מתי הם נמצאים באותו זמן שלנו, אבל הם אחרים. זה עוד אינסוף מקום, עוד אינסוף זמן, שהם תופסים, הם מולבשים על אותו מקום ואותו זמן שלנו, ויש כאלה אינסוף. ובכל אחד מהם, יש אפשרות אחת מתוך האינסוף אפשרויות שאפשר לסדר. בהכרח אחרת מסודרת? כן, כן, כי אם זה אינסוף, תראי, אם יש אינסוף מקום, אינסוף זמן, ואינסוף אפשרויות, ולכולם יש את אותו אפשרויות, ואז בכל אחד מהם יש אפשרות אחת מתוך כל אינסוף אפשרויות. זה מה ששגר, זה מה? רגע, חכה. עכשיו, הוא אומר, אם מה שאתה אומר זה נכון, שבמקום האלה, קודם כל מה אמרנו לפני כן, קודם כל מה אמרנו, מה אמרתי? אמרתי כזה דבר, אמרתי שיש אינסוף מרחבי מקום, ואינסוף מרחבי זמן, בוא נחד את זה יותר, יש אינסוף מרחבי מקום אינסופיים, אינסוף מרחבי זמן אינסופיים, ואינסוף אפשרויות, שזה כבר אחיד לכולם, כולם נמצאים על אותו מקום, כולם נמצאים על אותו זמן, וכולם נמצאים על אותו פוטנציאל, ובכל אחד מהם יש יש ביטוי אחר של הפוטנציאל האפשרי. וזה בעצם אומר, כאילו ביקום מספר אחד, יש לנו אפשרות אחת איך סידרו, כאילו ביקום מספר אחד, שיש בו אינסוף מקום ואינסוף זמן, ואינסוף אפשרויות, מתוך אינסוף אפשרויות לקחו אפשרות אחת. כאילו יש אינסוף אפשרויות מה יכול להיות, ומתוכה יש יקום שיש בו רק פילים שלושה ראשים, אין שום דבר אחר. יש כאילו מרחב מקום וזמן ריקים, עם פילים שלושה ראשים שירחף בחלל. עכשיו, למה? כי זה אפשרות, זה אפשרות, אז יש כזה. יש יקום אחר שיש בו את אותו דבר עם עוד פיל. יש יקום אחר שיש בו את אותו דבר עם שלושה פילים. יש יקום אחר שלושה פילים עם אוזן. יקום אחר עם שלושה פילים עם אוזן חומה. יקום אחר עם שלושה פילים עם אוזן חומה וג'וק. יקום אחר עם שלושה פילים עם ג'וק בלי רגל. יקום אחר עם שלושה פילים עם ג'וק בלי רגל עם מישהו שמרסס אותו. כל אפשרויות האפשריות ישנם. כאפשרות זה אפשרי שזה יהיה? כן. עכשיו, יש אין סוף מחבי מקום, אין סוף מחבי זמן, אין סוף אפשרויות. עכשיו, לאיפה זה מוביל אותנו בעצם? עכשיו זה מוביל אותנו למשהו נוסף. אבל יש תקוע מה... מה אתה תקוע? אני תקוע בזה שהגעת ליקומים מקבילים שיש על אותו זמן ואותו מקום ספייס אחר, בלי להוכיח את זה. נכון, לא הוכחתי את זה. לא, אני הסברתי לך שאם תבין מה זה מקום וזמן, אתה תבין שמה שאני אומר זה נכון. אז אתה אומר שבגדול אתה יכול להוכיח את זה, פשוט... אני לא יכול, אני כתבתי את זה בספר, אני לא יכולתי לך. יש ספר, עכשיו מסביר איך הגעתי למסקנה. וכן מי אלה? בשני אלה אפילו. יש את זה גם בפרק הראשון וגם בחלק הראשון ובחלק השני, כן. הנה פה, מי שיראה שיסתכל עם הספר הזה, יש גם בחלק הראשון וגם בחלק השני, יש על זה פרקים שלמים שמסבירים את זה. עכשיו, תראו, זו מחשבה מאוד מספיק מופרעת, שגם כדי לחשוב עליה אתה צריך לחשוב איך הגעת לזה בכלל. כן, יש, איך הגעת. עכשיו אני אומר לך שמבחינתי בחוויה שלי אני חווה את זה. עכשיו, מה זה בעצם אומר? תסתכלו טוב טוב. בכל נקודה של מקום וזמן, ודרך אגב, מה שאמרתי עכשיו, זה נובע מתוך ההבנה שיש ואין זה אחד.
כי כאשר יש ואין זה אחד, ומה שישנו אלו ומה שאין לנו, אבל תכף נסביר איך זה מתחבר, תסתכלו טוב טוב. יש לנו, בוא נלך על יקום אחד. יקום אחד שיש בו אין סוף מקום ואין סוף זמן. יקום אחד, היקום שלנו, אין סוף מקום ואין סוף זמן, אחד. עכשיו, כמה דברים, כמה צורות אפשריות להיות בנקודה אחת של מקום וזמן ביקום אחד? רק אפשרות אחת. זאת אומרת, בחדר הזה, במקום הזה ובזמן הזה, כאילו אם ניקח ציר מקום, ציר זמן נקודה, יכול רק דבר אחד, לא יכול להיות שני דברים. זאת אומרת, אין אפשרות להכניס שני דברים באותו מקום, באותו זמן. נכון? זה מה ששגר אותי. ולכן, במקום הזה, בזמן הזה, או שיש בשולחן או שאין בשולחן. לא יכול להיות שניים. או שיש, או שאין. אתה לא יכול באותו מקום, אתה יכול להגיד שבאותו זמן, במקום אחר אין. אתה יכול להגיד שבאותו מקום, בזמן אחר אין, או יש. מבינים את זה? אתה יכול להגיד, תראה, באותו זמן, פה יש שולחן, פה אין שולחן. אתה יכול להגיד, תראה, באותו מקום, עכשיו יש שולחן, קודם לא היה, עוד מעט לא יהיה. אבל אתה לא יכול להגיד שבאותו מקום, באותו זמן, גם יש גם אין אפשרות כזאת. יפה. אבל היקומים המקבילים, מה שהם בעצם אומרים, שבכל מקום, כי אם יש לנו אין סוף יקומים, ואין סוף אפשרויות, ובכל מקום, אז ממילא זה אומר, שבפרספקטיבה שלנו, בכל מקום, בכל זמן, יש רק אפשרות אחת. אבל בתוך אין סוף יקומים, אם אנחנו ניקח פרספקטיבה של אין סוף יקומים מקבילים, זה אומר שמה יש בכל מקום, בכל זמן? את כל אין סוף דברים אפשריים. את כל האין סוף דברים אפשריים. זאת אומרת, מבחינת הפוטנציאל של המציאות, מה אפשרי שיהיה פה, במקום ובזמן הזה? הכל. אפשרי שלא יהיה פה כלום, ואפשרי שיהיה פה פיל, שולחן, זה. עכשיו, מאחר שיש אין סוף אפשרויות, ויש אין סוף יקומים, במילה זה אומר שמהצד שלנו שיש רק יקום אחד, אנחנו רואים רק שולחן. אבל מהצד של אין סוף יקומים, זה אומר בעצם שיש, אם אנחנו מסתכל על כל אין סוף יקומים בבת אחת, אז גם אין פה כלום, וגם יש פה הכל. כי כל האפשרויות מתרחשות כל הזמן. כאילו תפרסו מפה של, תפרסו מפת מקום, מפת זמן, בגודל אינסופי. עכשיו תפרוס על האופציה, ותפרוס את כל האופציות האפשריות אחת על השנייה. מה קיבלת? שבכל מקום, בכל זמן, יש את סך כל הדברים האפשריים. במידה והפוטנציאל משפט מתממש, במידה וכל דבר הוא שונה מה... כן, אבל אם יש לנו אינסוף יקומים, אם יש לנו אינסוף יקומים, ויש לנו אינסוף אפשרויות, ובכל יקום יש אפשרות אחרת, אם אתה תראה את זה... לא, רק אם אתה מניח שבכל יקום יש אפשרות אחרת. על פני אינסוף בסוף זה יקרה. למה? יכול להיות קוביה שתמיד אחד. שבכל היקומים, במספר אינסופי של יקומים, תתרחש רק אופציה אחת? כן. תחפור בזה. אחד. אני מבין מה אתה אומר, אבל... או לפחות, למה? כל האפשרויות חוץ אפשרות אחת. אתה תבדוק. אז מה הופך אותה להיות אפשרית? תחשוב על זה, אז למה אנחנו אומרים שהיא אפשרית? אז היא לא אפשרית. אם על פני אין סוף יקומים ואין סוף זמן ואין סוף מקום, אבל היא לא קרתה, אם באין סוף מקום, באין סוף זמן, באין סוף יקומים, מעולם לא קרתה, אז היא לא אפשרית. באקראי לא נכון, זה השתיים ועוד שתיים. אז מה הופך אותה לאפשרית? מה הופך אותה? היא השתיים שלוש וחמש. אבל היא לא אפשרית, כי מעולם לא קרתה. שומרים על משהו שהוא אפשרי, פירושו שביחס לאין סוף הוא אפשרי. למה? אבל אם לקוביה יש 4, אבל אף אחד לא נוחת על 4. תקשיבו, בוא נעשה לכם את זה יותר פשוט, תבינו מה אני מתכוון. בוא ניתן לזה עוד מקום. המציאות שלנו, האם אנחנו מסכימים שיש אין סוף אפשרויות? מישהו יכול לדמיין שיש פחות מאין סוף אפשרויות? אתה יכול לדמיין שאין אין סוף אפשרויות? שאין אין סוף אפשרויות? כן. ברמת האפשרות, מסכימה איתי שיש אין סוף אפשרויות? תוכל לדמיין שלא, אבל זה אין אפשרות. שאין אפשרות, או שאין. תוכל לדמיין שאין, את לא יכולה לדמיין שאין אפשרות, שיהיה. נכון? תוכל לדמיין שאין, את לא יכולה לדמיין שאין אפשרות שיהיה. נכון? יש לך אטומים, את יכולה לסדר אותם איך שאתה רוצה. תוכל לדמיין שמעולם לא סודר ככה. את לא יכולה לדמיין שאין אפשרות שזה סודר ככה. מה זה אין אפשרות? אפשרות תמיד יש. עכשיו תתרכזו טוב טוב. מה זה נקרא ליקומים מקבילים? ליקומים מקבילים זה בעצם אומר להסתכל על המציאות מנקודת המבט של הפוטנציאל לפני שהוא מומש. זה הכוונה. יש לנו אינסוף פוטנציאל, וכרגע, מתוך אינסוף פוטנציאל, מומש האופציה שיהיה פה שולחן, נכון? אבל יש לנו שתי אפשרות איך להסתכל על זה. אפשרות אחת להסתכל על זה מנקודת מבט של המימוש של השולחן,
אפשרות שאני אסתכל על זה מנקודת המבט של הפוטנציאל. כאילו יש שתי משקפיים, אני יכול להסתכל על המציאות הזאת דרך העיניים של מה בסוף קרה, ואני יכול להסתכל על המציאות הזאת דרך של מה יכול להיות. ומנקודת המבט של מה יכול להיות, בכל מקום, בכל זמן, הכל יכול להיות. הבנת? וזה נקרא יקומים מקבילים, שאתה כאילו מסתכל על הדברים לפני שהם קרו. כי זאת אומרת, יקומים מקבילים, ביקום, תקשיבי, ביקום שלך, תראי, אם את מרכיבה משקפיים של מה קרה בפועל, קורה רק אחד, אוקיי? אם את במשקפיים שלך תנסי להסתכל על המציאות דרך הפוטנציאל שלה, את רואה משהו שלא קורה. דרך הפוטנציאל, נניח שעוד לא קרה כלום, רק קורה לנו בקרוב כלום. ואם את רואה את המציאות רק דרך נקודת המבט של מה שיכול לקרות, אז מה אומרים לך? טוב, רגע, ופה מה יש? מהצד של הפוטנציאל, עוד לפני שהחליטו מה לשים פה, פה מה יש? את אומרת הכל, הכל ולא כלום. כי גם יכול להיות שלא יהיה פה כלום, וגם יכול להיות שיהיה פה הכל, אז כאילו, בו זמנית רואה את הכל. זאת אומרת, עכשיו, זה נקרא להסתכל עכשיו. עכשיו, מה הוכחה שיש אין סוף יקומים מקבילים? מכך שיש פוטנציאל. מה זאת אומרת? יש פה שולחן? כן. פעם לא היה פה שולחן? כן. עכשיו, אפשר להעלים את השולחן? כן. אם נעלים את השולחן ונעלים את הכל, זה לאיפה נגיע? לפוטנציאל. אומרת, את נקודת המבט של הפוטנציאל אי אפשר להעלים אותה. למרות שגם אפשר אותה, אפשר, גם אותה אפשר להעלים, זה כבר האחד. אבל בעיקרון, היקום שלנו הוא אחת מתוך אינסוף אפשרויות אפשריות. כי יש פוטנציאל אינסופי, ומתוך פוטנציאל אינסופי הוחלט שבמקום הזה בזמן הזה יש שולחן. אתה בעצם אומר שההוכחה היא הידיעה שיש פוטנציאל אינסופי. ההבנה של מה זה אומר שיש פוטנציאל, זה בעצם אומר שזה עשוי מפוטנציאל. אז אתה אומר, רגע, אז מצד הפוטנציאל יש הכל, אז אני אחד מהפוטנציאל. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על עצמך כעל אני משהו ממשי, אז יש רק שולחן. אם אתה מסתכל על עצמך כעל אני פוטנציאל של, אז אם אתה מסתכל על עצמך דרך הפוטנציאל, אתה אומר, רגע, אז יש עוד אין סוף מימושי פוטנציאל, שאני רק אחד מהם. עכשיו, דרך אגב, במדע של היום, גילו את זה קצת. גם אם היו אומרים הפוך, אני לא חוזר לי. אבל מה גילו? גילו את הקטע של היקומים המקבילים, גם הם מבינים את זה, מבינים, יש נגיד את הנושא של הקריסה הקוונטית, שהם טוענים שכשאני מזיז את האצבע לפה, באינסוף יקומים זזתי לאינסוף מקומות. אבל מה שהם לא יודעים, תרכזו טוב טוב, טוב טוב, מה המדע טוען? המדע טוען, יש דבר שנקרא חתול של שרדינגר, שהם הוכיחו שיש חתול שהוא לא חי ולא מת. אז אמרו טוב, ובסוף אנחנו רואים שהוא חי או מת, אז מה קרה עם החתול השני שהוא לא חי ולא מת? אז מה שהם אמרו, תקשיב, כשאתה גילית שהוא חי, אז ביקום אחר הוא מת, ואם גילית שהוא מת, ביקום אחר הוא חי. הם בעצם טוענים שבכל רגע ורגע, המציאות הופכת להיות אין סוף מציאות. זאת אומרת, כמה אפשרויות יש לאחד היד שלי תזוז? אין סוף. כאילו, אז תדע לך שברגע הבא כשעשית ככה, איפשהו המציאות הזאת התפצלה לאין סוף, ועוזזת את היד לעוד אין סוף מקומות, בכל רגע, כאילו, בכל רגע יש פיצול. אבל מה הם לא הבינו עדיין? שזה לא שבכל רגע אני מתפצל אינסוף. שכל רגע זה קיים. כבר יש את כל האינסוף אפשרויות. האינסוף אפשרויות כבר קיימות. כבר יש אינסוף אפשרויות. כל האפשרויות האפשריות בכל זמן, בכל מקום, הכל כבר קיים. הכל קיים. עכשיו, כשאני נגיד הולך לשם, מה בעצם קרה? מה הופך את המציאות הזאת למציאות? זהו, זהו. עכשיו, אז מה הופך את זה? הצמצום. בתוך אחת מהאפשרויות, יש אפשרות שתהיה תודעה שתבדיל בין מה שישנו למה שאיננו. וכשאתה מבדיל ממה שישנו למה שאיננו, אז אתה רואה את זה, ולא רואה את כל מה שאתה לא רואה, שגם הוא ישנו מצד הפוטנציאל. עכשיו תסתכלו משהו מעניין. אם בן אדם מסתכל על המציאות בפרספקטיבה של אין סוף יקום מקבילים, מה בעצם זה גרם לכך? שהוא מעלים את הזמן ואת המקום. כי אם אני בכל מקום, בכל זמן, אני ארץ כל הדברים אפשריים, אז כבר אין שום... אין שום תנועה, אין שום שינוי. אם נגיד עכשיו, בכל מקום שאתה מסתכל, אתה רואה את כל הדברים האפשריים. אז אתה כבר לא מבדיל בין שום מקום לשום מקום, אתה כבר לא מבדיל בין אתמול היום לזה, אז כבר אין זמן, אין מקום. עכשיו, מה יוצר את תחושת הזמן ואת תחושת המקום? זה שהתודעה מצומצמת לא רואה אין סוף דברים, בגלל שהיא מבדילה ממה שישנו למה שישנו. אומרת, לא, לא, זה ישנו, זה איננו. לא יצויר שהתודעה שלך, שלך, לא תבדיל ממה שישנו למה שאיננו. ואתה לא תבדיל בין יש שולחן לאין פיל, באותו רגע איבדת את חוויית המקום והזמן. אבל איך? כי אם אני לא מבדיל בין מה שישנו למה שאיננו,
אז הוא אליו בכל מקום, בכל זמן יש את סך כל הדברים, ואז אני לא, ואז אין לי שום שינוי. ואם אין שום שינוי, הכל אחד מה שנקרא, זה האחד המוחלט. זה אפילו עוד קצת לפני. ואיך אפשר להרגיש את זה? זאת אומרת, אבל איך, איך, אני רוצה, תראה לי את הפיל. תביא אותי לחוויה שאני אראה את הפיל שנמצא. איך אני אראה את הפיל? איך אני אראה את הפיל? תשובה. המוח שלך משוכנע שיש הבדל במה שישנו למה שאיננו. וכל זמן שאתה משוכנע בזה, אני לא יכול לראות לך את הפיל. אתה יכול לדמיין פיל, אני לא יכול לחוש אותו. אם תטיל ספק במנגנון הבסיסי שלך, תגיד וואלה, כאילו, הרי זה בסך הכל להסתכל על המציאות דרך האין שכל. בשכל יש הבדל במה שיש למה שאין. אבל תנסי לדמיין שאת רואה את המציאות מנקודת מבט שמנוגדת לשכל. מה השכל אומר? במה את הכי פתוחה? במה בן אדם הכי פתוח? שיש הבדל, לא, שיש הבדל במה שישנו למה שאיננו. כן, שמה שיש זה מה שיש, שמה שאין זה מה שאין. זה, אתה סבור על זה. או שיש... כן, פשוט. כן, אבל לא, גם בזה את לא פתוחה. אבל את פתוחה שאו שיש או שאין. את אומרת, אולי אין, אבל לא יכול להיות שגם יש וגם אין. נכון? לא, לא יכול להיות שאין פה. אולי את מדמיינת שיש ואין. יכול להיות. בחושים עוד אפשר להטיל ספק. אבל השכל אומר, תראה, אבל בסוף, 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 או שיש או שאין. לא יכול להיות שגם יש וגם אין. אוקיי? ואם תצליח להטיל ספק בשכל, מה זה אומר להטיל ספק בשכל? זה אומר בעצם, תנסה רגע אחד להסתכל על החדר הזה, בלי המחשבה שאומרת שאו שיש או שאין. זהו. זה הכל. אם אתה מסתכל, רגע, או שיש או שאין. אוקיי, אתה רק במקום אחד, אתה רק בזמן אחד, אתה במקום אחד בזמן אחד. אבל אם אתה מסתכל על הדברים מנקודת מבט של וואלה, לא יודע אם ישו אין. אולי מה שאני חושב שיש זה, ומה שאני חושב שזה יש, באותו שנייה ראית את כל היקומים, באותו שנייה. ואז אתה חוזר לפה, ואת רואה פה רק שולחן. אתה אומר, רגע, אבל אני זוכר שלפני כמה דקות חוויתי שהכל ישנו והכל איננה. זה נקרא הרשימו של האחדות. זה בעצם, זה מה שרן דקארט הגיע למסקנה. אין לי מושג למה הוא הגיע, יש תמיד שתי אפשרות, או שהוא הגיע לזה או שלא. אתה חושב על מה הגיע? אם הוא הגיע לזה, הוא צודק. כי מה שאתה אומר הוא מוביל, אולי נדמיין. תקשיב, הכל דומה. הוא מוביל רק לזה שהדבר היחידי שקיים זה תודעה. ומה אני אמרתי? שגם זה לא קיים. גם זה לא קיים. זה הרבה מעבר לזה, זה גם התודעה הזו דבר קטן. יש לזה עוד הרבה המשכים. כן, מה אתה אומר? וגם אם יש לך פרקים בספר על אני חושב אני קיים, גם אז יש פרקים. זה משהו שאני... אם זה מעניין אותך. עכשיו אני יודע, עכשיו ברגע שאתה באמת מבין את זה, ואתה מבין אחת ולתמיד, שאני אלך מפה לשם, מה באמת קרה? הרי תכלס נגיד שאתה קונה בית, מה בסך הכל השתנה? מקום, זמן. למה את רוצה לחזור למחר? למה את רוצה להיות במחר? כאילו, מה שונה היום מאתמול משלשום? מה? שסידרו לי את הדברים בצורה שונה, מה זה שונה בתכלס? מה שונה אם יש לך תעודה או אין לך תעודה? מה זה שונה אם יש לך בית? מה שונה אם יש לך גוף או אין לך גוף? שכמות האטומים סודרה בצורה שונה. זאת אומרת שכל החברות שלך מושפעות מסידור אטומים. תבין את זה, כאילו תקלוט, אם נסדר לך את האטומים ככה, רע לי, נסדר לך את האטומים טוב לי. מה נסדר איתך? מה אכפת לך לסדר את האטומים? למרות שגם הרגשות שלך זה סידור של אטומים. בדיוק, זה... אם מישהו נגיד מעליב אותך, אז... אמר שהאטום שלך בסדר, בסדר. רגע, האטום שלך בראש כן השתנו. אם מישהו מעליב אותך ואתה חווה צער, אז הוא אומר שאתה... השאלה עכשיו זה מי התודעה שלך. רגע, אבל האטומים... אני יכול להגיד לך שגם מה שאני אומר, גם זה סידור של אטומים. אם יסדרו את האטומים שבמוח שלך בצורה מסוימת, אתה תבין את מה שאני אומר. כן. גם זה יכול להיות. נכון. ומהצד הזה... לא, רגשות מתבטאים גם בצורה כימית, רגשות זה, אף אחד לא הוכיח שרגשות זה כימיה. הוכיחו שכשיש רגשות מסוימים, יש תגובה כימית. אולי יש איזה פולסים גם חשמליים? תקשיבו, תקשיבו. יש פה שני צדדים. מהצד... פולסים חשמליים זה לא אטומים? מה זה אטומים? לא משנה, לא משנה, לא משנה, שכחו, שכחו. תקשיבו משהו מעניין. מהצד של היקומים המקבילים, אין שום משמעות לשיחה שלנו. גם אין שום משמעות לאין שיחה שלנו. כי בכל מקרה הכל ישנו, בכל מקרה הכל איננו, השיחה גם מתנהלת, גם לא מתנהלת, היא תמיד... עכשיו תקלטו קטע, אתם רואים פה את היד? עכשיו, היד לא פה, נכון? אבל אם אתה מבין שיש אין סוף יקומים מקבילים, זאת אומרת שהיד תמיד נמצאת פה. זאת אומרת שכשאתה הולך לשם, אתה היד נשאר פה רק ביקום אחר. זאת אומרת שיש יקום שאתה תמיד נמצא פה, ויש יקום שאתה תמיד נמצא שם, ויש יקום שאתה תמיד נמצא באמצע. ופשוט התודעה שלך כל פעם חובה אחד אחר. אבל אתה אף פעם לא עזבת את הלימודים, אף פעם
אתה? כאילו, אתה תקשיב, אתה בכל מקרה, תקשיב, מה אתה מתלבט? אתה מתלבט אם לעזוב את הלימודים או לא, נכון? אני אספר לך סוד, אתה לך? שאתה גם עוזב, יש עכשיו יקום, מקביל אלינו, יש ככה, אני מבחינתי, יש איפשהו סק קצת ימין השמאלה, תראה בדיוק אחד כמוך שעובד, תראה סק קצת שמאלה, תראה אחד כמוך שלומד, וסק אחד כמוך, תראה אחד שלומד. אבל תודה שלי. רגע, שנייה, תקשיב, יש פה שני דברים. בתוך היקום שלנו עצמו, אם אתה תיסע מספיק רחוק ימינה, אתה תראה מישהו כמוך שלומד, בדיוק אותו דבר, אותו בן אדם, אותו זה, רק לומד. ואם תיסע קצת שמאלה, אתה תמצא מישהו בדיוק כמוך, עובד. אם תיסע עוד טיפה הרחק, תראה מישהו שלא עובד ולא לומד, וביקום שלנו במקרה יש אדומו שמתלבט. אוקיי, עכשיו. אבל זה לא קורה כרגע. זאת אומרת, אני אומר לך, סע למקום אחר או בזמן אחר, כאילו, ואם תיסע 100 מיליון שנה קדימה, תראה שאחד כמוך בדיוק כמוך החליט ללמוד, ותיסע 100 מיליון שנה אחורה, תראה בדיוק מישהו כמוך החליט לעבוד. בסדר? אבל זה לא באותו מקום באותו זמן. זה לא למעדרים. אבל זה לא באותו מקום באותו זמן. אני אומר לך שביקום אחר, מקביל אלינו, באותו תאריך, מתי אתה צריך להתחיל ללמוד? עוד שבוע. בעוד שבוע בדיוק, יש מישהו שהתחיל ללמוד, בדיוק בעוד שבוע יקום כל הדברים האפשריים. יהיה אחד שילמד, יהיה אחד שיעבוד, ויהיה אחד שלא יודע מה הוא עושה, ויהיה אחד שפתור. אני מתודה שלו. מה? אבל אני מתודה של עצמי ביקום הזה. נכון, נכון. מה אכפת לי אם הוא לא לומד? אז אני אסביר לך, אני אסביר לך. כי אתה, יש לך בראש קטע, אם מציאות היא מסודרת ככה תהיה יותר טוב, אם תהיה מסודרת ככה פחות טוב. אני אסביר לך, מה אתה לחוץ? היא מסודרת בכל אופנים. בכל מקרה זה כבר קיים, מה אתה לחוץ כל כך? וגם מישהו צריך בסוף לא ללמוד, אוקיי? אז אתה קיבל את התפקיד שלנו שלא לומד. כאילו, אתה נגיד מתחמק. אתה אומר, הנה, הצלחתי להימנע מאיזה צרה. בסך הכל גלגלת את האחריות ליקום אחר. כאילו מישהו אחר שלך אומר, אוי ואבוי, הצרה הגיעה אליי. זה בסוף, בסוף זה מתכזז. זה כאילו, אתה עצמך במקום אחר, סובל. עכשיו, אנשים לא מבינים, אומרים, לא נותן לי ליהנות. הם לא מבינים את זה. גם מישהו ביקום אחר אומר, לא נותן לי ליהנות, שהוא יזכח את הצרות שלי. עכשיו, דרך כלל מה שאני אומר, יש לזה גם בקטע עם בפיזיקה, יש את הקטע עם משהו אנטי חומר, שכאילו שאם כאילו אטום זז לפה, אז אומרים, איפה הוא נעלם? הוא נעלם מיקום מקביל, אז מאיפה הוא בא? הוא בא מיקום מקביל, יש בזה כל מיני דברים ודברים האלה. שכאילו שהחום, מה שקורה שם, זז משם, בא לפה, בא מפה, זז משם. יש בזה מלא אינסוף תיאוריות, יש פה דברים האלה. שאלה. אם אתה תתייחס ברצינות לשום דבר, אתה תחווה את החיים אחרת. כי בעצם אני מתייחס ברצינות לכלום. אני מתייחס בעצם. אתה מבחינתך, מה שלא קיים, לא קיים. נכון? נכון. יפה. תתחיל להתייחס ברצינות גם למה שלא קיים. מה זאת אומרת? מבחינת, גם מה שלא קיים, קיים. שזה גם אומר הפוך. שזה אומר, אתה סובל כי אתה מתייחס ברצינות למה שקיים. תפסיק להתייחס ברצינות למה שקיים. זאת אומרת, להתייחס ברצינות למה שלא קיים, זה כמו להתייחס לא ברצינות למה שקיים. זה אותו דבר. כי אם על מה שלא קיים, אני אומר שהוא קיים, זה כמו להגיד על מה שקיים שהוא לא קיים. זה מה שעושה ליקומים המקבילים. מי אמר שהם קיימים בכלל? זה שיש להם, אפשרות להתקיים, זה אומר שהם קיימים? זה לא נכון, לא, לא, תקשיבי, מי אמר שזה נכון, זו שאלה אחרת. לא מי אמר שזה נכון, אתה כאילו מדבר על יקומים מקבילים שבהם יש... אני מבחינתי זה כמו שיש פה שולחן, יש עוד יקומים, זה עוד דבר. את השולחן אני מבין דרך העין, וזה גם לא רק דרך העין, זה דרך השכל שמפרש את מה שהעין רואה. אבל השכל שלי שמפרש את זה שהעין שלי רואה את זה, הוא גם מפרש את זה שיש לו גם פיל. אותו שכל שאומר, רגע, אני חושב שאתה רואה את זה, אותו שכל אומר, אבל תדע לך שיש פה גם פיל. זה מה שאני מרגיש, זה מה שאני מרגיש, אתה בטוח בנוסחה המתמטית שלך, בהוכחה שלך. ואם אני אטיל ספק עם מה שאני יודע, אז אני לא יודע שום דבר, ואם אני לא יודע שום דבר, אז עוד פעם יש הכל. כאילו, גם אם אני אגיד אולי אני טועה, אז אם אני טועה, אז עוד פעם אני לא יודע שום דבר, ואם אני לא יודע שום דבר, אז עוד פעם אני בחוויה שיש הכל. כשאתה בחווה שאתה לא יודע שום דבר, זה בעצם אומר שזה בעצם בחווה שאתה עוד פעם לא מבדיל בין הפיל לשולחן. אז אתה לא זאת משנה אם זה נכון או לא נכון, אני מחפש את החוויה הזאת, כי תורה לי בחיים. אני לא מחפש את החוויה הזאת, אני אומר לך, זה המצב, זה מצב נתון. אם אתה תחקור מספיק מה יש, מי אמר שיש, מי אמר שהם, תגיע לחוויה הזאת. שאו שלא תדע כלום, אז בכל מקרה אין הבדל במה שיש למה שהם, או שתדע, ואז גם אין הבדל. עכשיו, הכל תלוי ברמות, במינונים, כי כשאני הולך ברחוב, אני לא מתייחס לפיל, כי אני כרגע בצמצום. יש מלא דברים מדעיים שמי שיבין את מה שאמרתי עכשיו, פתאום יבין את הדבר המדעי הזה. נגיד את הנושא של הקוונטים, נגיד, עם הקריסה, שמראים שאם אתה מסתכל על משהו, זה נמצא. הוא אחד מתוך אינסוף שורות. כאילו הם מבינים שלפני שהסתכלתי עליו, הוא היה באינסוף מקומות. ואחרי שהסתכלתי עליו,
אני רואה אותו רק במקום אחד, ואז אומרים, ומה קרה עם כל שאר המקומות שהוא היה בהם? אמרו לך, זה בלמשך תקומים אחרים קרה. אז אני אומר, לא, זה לא עבר בלמשך תקומים אחרים, זה כבר היה שם קודם. ומה יוצר את חוויית המקום והזמן שלנו? למה יש לי תחושה שאתמול שונה מהיום? ולמה יש לי תחושה שמה שקרה אתמול זה קרה אתמול? ומה שיקרה מחר יקרה מחר? למה יש לי תחושה? אם אתה אומר שכל מה שיקרה מחר כבר קורה עכשיו, וכל מה שקורה אתמול גם קורה היום, למה יש לי תחושה שזה קרה אתמול וזה יקרה מחר? כי אתה רואה רק אחד מהאפשרויות. אבל אם היינו רואה צריך כל האפשרויות כל הזמן, אז באמת לא הייתם עובדים בין אתמול למחר, אבל הייתם עובדים בין משהו. אבל אם אתה אומר פרקס, אני לא מבין אם יש, בהנחה שיש אין סוף מקום, אין סוף. אז איך זה שיש משהו, אני לא מבין את זה. מה השאלה שלך? אתה מתכוון איך זה שיש משהו שהוא שונה משאר הדברים? קודם כל, אם אין סוף, אם אין סוף, אם הכל לא אין סופי. נו. לא, אמרנו שיש אין סוף יקומים, שבתוך כל אחד מהם יש אפשרות במקום הבזמן שלנו של דבר אחד. אני נעזוב את זה. אתה שואל, מה אתה שואל בעצם? עזוב את זה כרגע. אתה תשאל שאלה אחרת, איך זה שיש אין סוף אפשרויות? גם? אז לא, כי אם אתה כבר מקבל שיש אין סוף אפשרויות, אז יש אין סוף, אז בכל מקום יש אפשרות אחרת. אתה צריך לשאול, אגב, ואיך בכלל נוצרו אין סוף אפשרויות, אם הכל עשו מדבר אחד? יש לי אין סוף אפשרויות, אם אתה מנסה לשאול איך יש נפרדות, אל תשאל איך זה שיש אין סוף דברים, ותסכים לזה שיש פוטנציאל אינסופי. תשאל איך זה שיש פוטנציאל אינסופי. איך בכלל נוצר הפוטנציאל אינסופי עצמו? בסדר, זה גם שאלה, איך נוצר בכלל פוטנציאל אינסופי? איך זה שיש אין סוף אפשרויות? מה זה אפשרות? מה זה בכלל אפשרות? סיבור אטומי בזמן ומקום. לא, זה מה מבטא את האפשרות. אבל ממה עשויה האפשרות עצמה? הפוטנציאל עצמו ממה הוא עשוי? מי עשוי? השולחן הזה הוא עשוי מפוטנציאל של שולחן. הפוטנציאל של השולחן הוא הפוטנציאל. הוא עשוי מפוטנציאל, וממה עשוי פוטנציאל? הוא עשוי מאין פוטנציאל. ממה זה עובד בעצם אין פוטנציאל? מאין סוף מקרים אולי, אבל... לא, והפוטנציאל של אין סוף מקרים, מה ממשהו יותר... מכלום, מכלום. ואם הוא עשו מכלום, אז איך נוצר פוטנציאל אינסופי? בסוף אתה צמצם, תגיע לאחד, זה, אבל זה נושא אחר. יש לי שאלה. אם יש לכל יקום אפשרות אחת, איך זה שקוראים משהו? לכל יקום, במקום ובזמן X, יש אחד. או שיש או שאין משהו. סבבה, אז איך? אז אם יש רק אפשרות אחת. איך זה שאני חווה... איך זה שחווה משהו? איך זה שאתה חווה משהו? כי החיבור של הדברים... התשובה היא פשוטה. הנה, אני יודעת התשובה. אם אתה בתודעה שלך תהיה מפוקס על מקום בזמן אחד, באמת, אם אתה תהיה מפוקס על מקום בזמן אחד, זה כאילו אתה בו זמנית רואה את סך כל היקומים הקבילים, שזה גם מה שאחר. אם אתה תסתכל, אם התודעה שלך תחווה רק רגע, רק XY1 של יקום אחד, החוויה תהיה כאילו חווית את סך כל היקומים אפשרים בבת אחת. כי אתה בעצם לא תדע שום דבר, נכון? נכון, אבל בגלל שאתה גם לא רואה את כל היקומים, וגם לא רואה רק מקום בזמן אחד של יקום אחד, אלא אתה רואה יותר, אתה רואה, דרך אגב, כשאתה, נגיד שהוא שואל את עצמו, מה אני אעשה בעוד שבוע, אני אלמד או לא אלמד? מאיפה בא לך האפשרות לחשוב על אלמד, ומאיפה בא האפשרות לחשוב על לא אלמד? דרך היקומים מקבילים. כי יש יקום מקביל שבו אתה עכשיו לומד, ויש יקום מקביל שבו אתה לא לומד, ואתה אומר לעצמך, אגב, בוא תשאו איפה אני, ביקום הזה או ביקום הזה. כאילו כשאתה מדמיין את האפשרויות שיש, או כשאתה מתלבט מה היה, אתה בעצם חווה יקום מקבילים, כי אתה בעצם חווה כמה מציאות אפשריות. אתה כאילו מסתכל על הדברים בצד הפוטנציאל, לשאול מה קרה אתמול, או לשאול מה יקרה מחר, או לשאול מה קורה עכשיו, זה בעצם להסתכל, אולי שאתה תשטוף על הזה. בעצם אתה אומר שעצם הדמיון שלי, שאני בעצם מסדר את האטומים בראש שלי, אני חווה יקום מקביל. אני אומר שכשאתה שואל את עצמך מה אני אעשה מחר, או ששואל את עצמך מה היה אתמול, זה בעצם אומר, אתה כאילו מדמיין יקום מקביל, ואתה אומר, היקום של מחר יהיה כזה או כזה. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אם הבן אדם יסתכל רק על מקום וזמן אחד, הוא לא יכול לדעת שום דבר. ואם הוא מסתכל על מסוף יקומים בו זמנית, הוא גם יכול לדעת שום דבר. אבל חוויה של הבן אדם, שהוא מסתכל על אינסוף יקומים, אבל לא בשלמות. זאת אומרת, על העבר והעתיד, הוא מסתכל על יקומים, גם לא מסתכל על כל האפשרויות, זה לא שאתה מדמיין את כל הסוף. יש לך שתי יקומים כרגע. לא, אבל... כן, אבל גם פה יש לך כבר פיצולים. לא ללמוד זה, ומה יקרה אחר כך, מה יקרה לפני כן. אבל אתה אומר,
אז נמשיך מוליקים. כן, זה גם רק שתיים, כי אתה לא מדמיין אולי מחר אני... אתה לא מדמיין אולי מחר אני עוף באוויר. למרות שבתת מודע שלך אתה כן מדמיין אולי עוף באוויר, ולכן אתה עושה הגנה נגד זה. כן. אתה מבין, אתה מבין, אתה אומר אולי תהיה שריפה, אז אתה עושה הגנה נגד שריפה. למה שתהיה שריפה? כי יש אינסוף אפשרות. כן, אבל יש סוף האפשרות. טוב, בוא נסכם. גם האפשרות עצמה יש דברים, לפחות. בואו נסכם. תקשיב, אני אסביר עוד פעם כפי שהסברתי מאות פעמים. החיים שלנו לא קיימים בקצוות. אם אתה מסתכל רק על נקודה אחת בתוך מקום וזמן אחד, אין חיים. אם אתה מסתכל על כל המקום, על כל הזמן, על כל הנקודות, גם אין חיים. זה, איך זה? אבל אתה באמצע. אני מבין את השאלה שלי למה אני שואל. אתה באמצע, אתה באמצע, אתה באמצע. עכשיו, בואו נסכם. מה שנותן, קודם כל, איך אפשר להבין אם אני צודק או לא? על ידי שבודקים, מה זה מקום, מה זה זמן, מה זה פוטנציאל, מה זה אפשרות, מה המהות הדברים. גם אם אתה תשאיר לו את זה, אתה במקסימום תהיה בסוף כמו. מי זה? סתם, לא משנה, מה זה נשאיר לו את זה? אתה לא רוצה, אל תבדוק, שכח. אני מסביר למי שרוצה, את בודק, עכשיו. וגם אם הוא יבדוק, אתה בסוף צריך לבדוק. עכשיו, ומה זה נותן לבדוק ולגלות? כי זה משנה לך את חוויית המציאות שלך. כשאתה רואה שולחן, אתה מרגיש אותו אחרת. כי אם אתה חושב שיש רק שולחן, אתה מרגיש רק שולחן, ואם אתה מבין את המון דברים, אתה מתייחס תמיד לא רוצה להבין. כאילו, מי שמבין את מה שאני אומר, זה הבנה שמשנה את חוויית המציאות. כאילו, אתה לא יכול להמשיך להתייחס למציאות, אתה דבר על מה זה זה. אני יכול לראות שאם אני אבין, זה החוויה שתשתנה לחלוטין. כי אתה תתייחס לכל החיים האחרת, שיגיד לך, תגיד לי מה אתה רוצה, לאכול, לעבוד או ללמוד. אתה כאילו, אתה תחווה את זה, לא, לא, זה גם משנה וגם לא משנה. מצד היקום שלנו זה משנה. מצד האין סוף זה לא משנה. זה משנה, אבל ההבנה הזאת משנה את החוויה. כאילו, אתה הולך ברחוב, הזמן משתנה, המקום משתנה. אבל אם אתה מבין שזה אף פעם לא משתנה, אז אתה חווה אחרת את מה שמשתנה. ונעבור ליקום מקבילי. עכשיו אני אספר לכם סיפור. בדרדסים, מה הקטע נחמד? מה בדרדסים? בדרדסים היה שגלגמל כישף את המיטה של דרדסיו. מה הוא כישף? הוא עשה קלנה שכל חלום, הוא אמר שכל מי שישן על המיטה הזאת ויחלום חלום, הוא יעבור ליקום של החלום. זה דומה, כאילו, שם בדרדסים זה כאילו בתוך אותו יקום הוא הולך למקום אחר, אבל כאילו בתכלס, שאתה ישן, דרך אגב שאתה ישן ואתה חולם חלום, איפה אתה נמצא, איפה החלום הזה מתרחש? חשבת על זה? שאתה ישן ואתה חולם חלום, איפה האירוע הזה מתרחש? ביקום מקביל. עכשיו, כשאתה ישן ואתה חולם חלום, התפלט, איך יכול להיות שאני מרגיש שאני נמצא פה כבר 100 שנה? איך אני נמצא פה כבר 100 שנה? ורק עכשיו התחלתי לחלום. כי באמת ביקום מקביל, אתה כבר שם 100 שנה. זה רצף אירועים אחר שכרגע צפית בו וחזרת לפה. זה כאילו אתה עובר ליקום מקביל, רואה איזה משהו וחוזר לפה. למה אתה כשאתה חולם, אתה עובר ליקום מקביל? כי כשאתה חולם, אתה פחות מבדיל בין מה שישנו למה שאיננו. כשאתה חולם, הדמיון שלך מתפתח, ואז אתה מתחיל... אתה לא חווה פעם, זה פעם לזה. זה כמו, תראו, כשאתה חולם, אתה מדמיין את מה שאיננו, ולא מודע למה שישנו. אתה לא מודע לחדר, ואתה מודע לפילים, אבל הם פילים. כי את מה שישנו הפכת לאיננו, את מה שאיננו הפכת לאיננו, פתאום דמיינת. שימו לב, החלום זה סוג של חוויה מיקום מקביל. וכשאתה מתעורר מהחלום, מה קורה? זה ממשיך שם. רק אתה, חברת לפה. אני חושב למה לא לגמרי. כי החלום... אם אתה מבין את זה, אז אתה חווה את המציאות שלנו כמו חלום בתכלס. כי זה אותו דבר, זה חווה של התודעה. מה זה משנה לי אם אני פה שם? אתה אומר, החלום שלך מורכב מדברים שאתה מכיר. אבל ברור שאתה מכיר. גם החלום ששם, גם החלום שפה, זה מורכב מדברים שאתה מכיר שם. אולי אתה חלום של שם, אולי שם זה חלום של פה. אולי אתה עכשיו חולם מישהו ששם חולם פה. בסוף יש אינסוף אפשרויות, וכל אחד קשור לאיזה משהו אחר. עכשיו, בכל מקרה, אז מה שהוא עשה הוא כישף כישוף, שמי שישן במיטה, הוא יעבור לעולם של מה שהוא חלם עליו. ואז דרדסבא התחיל, ואז בדיוק היה שם התינוקי, בשגד עבוד איזה כמה, ישבו במיטה של דרדסבא, והוא סיפר להם סיפור לפני השנה, ופתאום הוא נרדם. ומה שהוא סיפר להם בסיפור, זה היה על שודד הים. איך שהוא מספר להם על השודד הים, פתאום המיטה שלהם יוצאת מהחלון, עובר לתוך ספינת שודד הים. אז השודד ים אומר לדרדסבא, אתה ביצעת את הפשע הכי חמור שיש בעולם. מה הפשע הכי חמור? אומר לו, הפרעת לי בארוחת הצהריים.
אז הרדסה אומר לו, תקשיב, לא התכוונו, לא זה, לא זה, ואז הוא מתחיל לנהל את הדו-קרב, אז מה שקורה, שפתאום תוך כדי שמנהלים דו-קרב, תינוקי, שהיה במיטה, פתאום רואים שהמיטה מתרוממת, למה? כי הוא, גם תינוקי התחיל לחלום. אז למשל, זינקו על המיטה, ועברו עם תינוקי לעולם של החלום שלו, אני לא תינוקי חלם על צעצועים, ואז הם עברו לעולם של הצעצועים. ואז הם עברו בעולם של הצעצועים, וגם שם היה איזה סכסוך, ואז מישהו אחר נרדם על המיטה, והוא גם חלם חלום, אז הם הגיעו בתוך הבית של גרגמל, הגיעו, כי מישהו חלם על הבית של גרגמל. ואז גרגמל בא לתפוס אותם. עכשיו, הם ידעו שכדי לברוח מהבית של גרגמל, הם צריכים שזה שחולם את החלום, שיחלום על הבית. אז מה שהם עשו, עכשיו, הם אמרו לו, עכשיו, כאילו, כדי לצאת מהמיטה, הם צריכים להגיד לו, תחלום על הבית, אבל הוא לא חולם על הבית. אז הם כאילו ניסו ללחוש לו באוזן, כאילו הוא יושן, וניסו ללחוש לו באוזן, תחלום על זה, תחלום על זה. כאילו, בתוך העולם שלנו, לתקשר עם העולם שלו בתוך השנה, כי דרך כלל זה קורה, כי אם נגיד ישרחה בבית, אז פתאום מרגיש שחם לך. אז הם כאילו ניסו מהעולם הזה להעביר לו מסרים בתוך החלום שלו, ולהגיד לו, תקשיב, תחלום על הבית. דרך שהוא חלם על הבית, המיטה עברה לתוך עזרה, לתוך הכפר. אתה שמע, אני בא להגיד, זה פעם זה כזה של יקומים. עכשיו, נגיד שאני מדבר איתך פה, איך אתה יכול להבין אותי? שאלתי את עצמך, איך אני יכול להבין את מה שליד מדבר? אם הבנתי את זה קודם, איך אני פתאום מבין את זה? תחשוב בהיגיון, הרי אם אתה לא מבין, כי נגיד שעכשיו אני מספר לך משהו, ואתה מבין אותו, איך הבנת אותו? הרי קודם לא לך את ההבנה הזאת, מאיפה היא באה? למרות שהשאלה יותר פשוטה, איך יכול להיות שאני בכלל מצליח לזוז לפה? הרי הייתי פה, איך אני שם? איך אני, כאילו, אם אני פה, אז מה, איך אני פתאום שם? כאילו, אני פה או שם? כאילו, אני לכשעצמי, אני אמור להיות פה או אמור להיות שם? מה שאני בעצם מנסה לומר, בוא נלך בפשוט יותר, שכשאני מסביר לך משהו ואתה מבין אותי, זה בגלל שביקום אחר כבר יש לך את זה, אנחנו רק עברנו. הבשורה רעה היא בעצם, אוקיי, אז הבשורה הטובה היא, אתה מה הבשורה הטובה? הבשורה הטובה היא שאתה כבר מבין הכל, שאתה כבר יודע הכל. הבשורה רעה היא שלא משנה מה תדעת, אתה תישאר בור ביקום אחר. כי אם אנחנו אומרים שאתה עובר ליקום שאתה יודע, זאת אומרת שגם ביקום שאתה לא יודע, גם הוא תמיד קיים, בכל מקרה. עכשיו, נגיד שאני זז מפה לפה, זה בעצם אומר, היה יקום שתמיד הייתי פה. יש יקום שתמיד אני פה. ואז בעצם, אני רק חווה, בגלל שאני לא רואה את שניהם בו זמני, לכן אני חווה. עכשיו, דבר נוסף, אם מבינים את זה, זה גם משנה את כל התפיסה של ניסים וטבע, ואקראי וסיבתי. כי מה זה נקרא נס? נס פירושו שלא צפוי שהוא יקרה. שלא צפוי שהוא יקרה, אוקיי? אבל אם אתה מבין את זה, אין דבר כזה לא צפוי שיקרה, כי הכל בכל מקרה קורה. ומה נראה לנו כנס? על פי כמות התצפיות שלי במקום ובזמן שלי, אני לא רגיל לראות רכבים מעופפים, ולכן זה נראה לי נס. אבל אם היית יודע שיש אין סוף יקומים, אין סוף מקום, אין סוף זמן, אין סוף אפשרות זה, וכולם קלים בו זמני, בסדר, אז הנה, מאיזה יקום מקביל הגיע לנו רכב מעופף. אבל זה לא ביחס אלינו... זה מוזר, ביחס לסך הכל זה מוזר. עכשיו דבר נוסף, גם הנושא של סיבה ותוצאה. אם אנחנו רואים רק יקום אחד, אז יש סיבה ותוצאה. זה הוביל לזה, זה הוביל לזה, זה הוביל לזה. אבל אם יש אין סוף יקום, אין סוף מקום, איזה זמן, אז אין סיבה ותוצאה. למה אין סיבה ותוצאה? גם אין אקראי. אם מסתכלים על המציאות דרך פרספקטיבה שיש אין סוף מקום, אין סוף זמן, אין סוף יקום, אין סוף הכל, גם אין דבר כזה של סיבה ותוצאה. אבל גם אין דבר כזה של אקראי. למה? כי שום דבר לא משתנה בכלל. זאת אומרת, סיבה ותוצאה אפשרית רק כאשר אין את סך כל האפשרות בכל מקום בכל זמן, ואז השינוי, או שהוא נעשה באופן אקראי, או שהוא נעשה באופן סיבתי. אבל אם הכל קיים כל הזמן, כל מקום, אז גם אין שום שינוי, אין מקום, אין זמן, אין סיבה, אין תוצאה. בקיצור, מה שאני מנסה לומר, שההבנה הזאת של היקומים הקבילים משנה לך את כל התפיסה שלך. על הבחירה החופשית, על הסיבתיות, על האקראיות, על מה שאתה רוצה, על משמעות החיים, על תכלית החיים, על המוות, על החיים. על כל זה משנה לך, זה משנה לך את כל תפיסת המציאות שלך, מכל... אני חושב שהבנתי כל מה שאמרת. אני חושב. נו? אבל... הוא עוד חושב. אבל... זה בעצם... אני צריך לחוות, כדי באמת לחוות השינוי של המציאות, אני צריך להיות משוכנע שזה ככה. נכון. ואם בא לך להיות משוכנע שזה ככה? תבדוק. יפה. אמרתי תבדוק. מקסימום תהיה משוכנע שזה לא ככה, ואז תהיה בטוח שזה לא ככה. כי תבין, גם אם תהיה בטוח שאני טועה,
גם אז חוויית המציאות שלך תשתנה. כי כרגע, בגלל שאתה לא בטוח אם אני צודק או טועה, אז חלק מחוויית המציאות שלך היא נגזרת מהאופציה שאני צודק. נגיד שאני אומר, נגיד שרע לך מה ללמוד, אתה לא יודע ללמוד או לא ללמוד, אז חלק מהחוויה שלך נגזרת מזה שאולי יש אפשרות שאני באמת איפשהו לומד או לא לומד. אבל אם אתה תהיה בטוח שאין אפשרות כזאת, גם אם תהיה בטוח שאני טועה, גם אז חוויית המציאות שלך תשתנה. כי אז אתה או שאני לומד, או שאני לא לומד, זהו, אין לסוף, זה או זה או זה. כן. זאת אומרת, לא משנה, כך שתהיה בטוח, זה בכלל חשבתי עליו בכלל. אתה חשבת עליו באופן יחסי. אם היית חושב עליו בכלל, היית יכול להבין אותו. באופן יחסי חשבת עליו. לא חשבתי. עכשיו, למה אני, עכשיו תבינו, נגיד אני מדבר איתו, בתכלס, נגיד שאני מדבר איתו. מה זה שונה לדבר איתו, משל לדבר עם קיר, בתכלס? הרי מה זה קיר? אטומי, מה זה? הוא אטומי, למה מדבר איתו על המקיר? אלא מה? שיש יקום שבו גם הקיר מדבר. לכן אני יכול לדבר עם איתו. לא, כי בתכלס, מה אתה שונה מקיר? כאילו, אם אתה שונה אופן רציונלי, מה אני מדבר איתך? זה אטומי, זה אטומי, מה אני רוצה מהקיר? אני יכול לדבר עם מה אני שונה. אם לא הייתי מגיב בכלל, לא שונה. אז אולי אני אתחיל לדבר עם הקיר ואולי מגיב איתי. אולי אגיב לי, אז אני אומר לך שיש מקומות אחרים שבהם הקיר מגיב ואתה לא מגיב. תנסה למצוא אפשרות. כי אתה לא שונה מקיר בסופו של דבר, זה אטומים וזה אטומים, שוב בצורה כזאת, ובצורה כזאת, זה הכל. ונמשיך.